לביצוע שיר מספר 2. יעלה ויבוא עוזי חיטמן. ושם השיר שישמיע עוזי חיטמן הוא... שם השיר הוא... מה קרה, דני? או, טוב שאתה פה. אפשר לעזור לך? כן, שכחתי, מה שם השיר שלך? אגוזים, ניגוזים, שרגוזים, שירגוזים, אלגוזים, שפתגוזים, היגוזים. אני לא הבנתי שום דבר, לי זה נשמע סינית. אם לא הבנת, אולי כדאי שתשאל את הילדים שיושבים כאן בהיכל. מה אתה מדבר? אם אני לא הבנתי, הם הבינו, אתה חושב? תנסה, הם ישמחו לעזור לך. הם לא הבנתם. אתם הבנתם? כן! באמת? לא, הם סתם אומרים. אתם יכולים לחזור על שם השיר? כן! נו, נשמע, נשמע. בחיי, שפת גוזים, האגוזים, מה זה? שפת האגוזים, זה שם השיר, דני. שפת האגוזים, שיר מספר 2, עוזי חיטמן. עוזי חיטמן, והוא שר שיר מספר 2, שפת האגוזים.